הוא לא צפוי. זריף! אני לא יודע מה אומר. פעם עם כיפה, פעם בלי כיפה. עדיין אני לא סגור עליו. אני עושה את המקסימום, שזה לא הרבה אצלי, אבל אני... מה שיש לי ניתן. אתה יכול אבל לא לעשות פה עבודה ערבית? תהיה בגובה הזה. יש אפשרות להיות עד מדינה. לא קורה. כל מה שאורן מגיע כדי להגיד לנו איפה לקדוח, ההרגשה היא, אני תמיד מסתכל סביב, אם יבואו פתאום ארבעה אנשים חלוקים לבנים לקחת אותו. הקודחים, סדרה חדשה, בקרוב, בהוט 3 HD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.